חביבי, שואל מה זה. מה? שי, די אתם, מה העניינים שלכם אתם? נפגש למטה גודו. בוא ניתן להם אחד כזה זריז, ואז... אחד זריז. בדיוק, בדיוק. לכו ילדים, לכו. שימו לב, שימו לב. 89.6
89.6. מזל, מזל, 89.6, חביבי, 89.6. תראה, אני לא יכול להגיד לך, אמרנו ניפגש למטה, נפגשנו. אני הספקתי לאכול צהריים, עשיתי קצת גחלים, אתה יודע. חביבי, עוד כמה קילומטרים ואני מקבל דוח באיילון. יאללה. תראה מה זה, תראה, הרסו לנו את כל הזה. כל הרוס שלנו, אין לנו מה לעשות. הגענו מאוחר. בזמן הסקי, לא, זה חזק, זה חזק. אין לי בעיה לעשות את זה שוב, שלמה, אין לי בעיה לעשות את זה שוב. פעם בחוץ, פעם בפנים, נשמע לי טוב. צד שמאל, שלמה, צד שמאל הוא צד בפור. בדיוק. עמדנו פה. עבדנו, עמדנו. עמדנו פה 40 דקות, טובות. בוא תן לי לא לתת לך. אני רוצה להשתמש בזה. איפה אמא?